היי בנות, הלקוחה שלי חזרה למילוי, אני הולכת לשייף לה ומיד אנחנו מתחילות. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must... אני אמרתי לכם בסרטון קודם, לא יודעת אם הוא עלה, אבל בכל מקרה אני הולכת לעשות לכם סקירה על הפקת אקריל חדשה מדהימה שלא נתקלתם בכזה דבר, והיא תפתור הרבה מאוד בעיות לכן וללקוחות שלכן, במיוחד למי שיש לה לקוחה שאפות לציפורניים. שימו לב, אני לא מדברת על ציפורן שנשברת רק, אלא על ציפורן שאפה. אורית, את רוצה לספר לצופות פה מה היה לך בחודשים האחרונים? אף שתבינו שהלקוחה שלי שנים אצלי, ופתאום משום מקום בחודשים האחרונים, אורית, תספרי להם את, שהם ישמעו אותך. מה קרה לך בחודשים האחרונים עם הציפורניים? אפו לי ציפורניים. כל כמה זמן? כמעט כל שבוע הייתי אצלך פעמיים. היא הייתה מגיעה אליי לתיקונים, 2-3 ציפורניים, אפות לה. שולחת לך הודעה בוואטסאפ, ואת ריבלת קייטי, באה אך ורק למילוי בלבד. ופתאום התחילה תופעה? התחילה תופעה שממש נשרו. נפלו לי לבד. אוקיי. מאז שהתחלת לשים לי את ההפקה החדשה, הרגשתי כבדות בציפורניים, ציפורניים לא זזות, אפילו אני עושה חילים ללא כפפות. הרגשתי כבדות והרגשתי חוזק, משהו שלא היה. אז זה טיזר קטן לסרטון שאני אעלה לכם בקרוב לגבי כל הנושא הזה, ולמי ששואלת, אז יש גם אישורים לא של ה-FDI האמריקאי, אלא גם של משרד הבריאות בישראל. אבל זה לא הסרטון הזה, מי שעוקבת אחריי תראה את זה בהמשך. אז אני אשאף לה גם את היד השנייה, ומיד אנחנו נתחיל. פריימר, חבי לי עד שנייה לפני שאני מתחילה בעבודה. אז אני לוקחת הפקת אקריל לבנה וממלא אותה בגליטרים, איזה סוג שיש לכם, שלבן לא יהיה לבן חלק אלא גליטרי ונוצץ.
אני בעצם סוגרת את הכל באקווריום עם הפקת אקריל מעל שהיא שקופה. אגב, זאת אחת מהפקות האקריל שקיבלתי, אבל היא בגוון שקוף מדהים, ממש ממש שקוף. עברתי עם ראש קטן, עכשיו עם ראש קרחת. אני תמיד אשים קצת יותר חומר ואז אני לא אפחד בשיוף לשייף ולהוריד לה ממה ששמתי למטה. אז תמיד אל תחששו, תשימו עוד טיפה חומר ואז בשיוף אתם יכולות לשחק עם זה ולא לחשוש שמשהו ירד. למרות שאני תמיד אומרת שגם אם משהו ירד תמיד אפשר עם קישוט להסתיר את זה, או אבנים, או לא משנה מה. מעצבת יותר את הצורה ומחליקה מעל. Birds chirping and I hear my name.
destroy Savannah I'm coming home Savannah We'll never be alone Savannah The beauty of the world Savannah Let's all take a ride Savannah just begun we will always take a step